אופנת מאוזנר בשבילי זו אופנה שמאפשרת לי כאשת קריירה להיראות במיטבי במהלך כל שעות היום. היא מספקת לי בעצם פריטים המאפשרים לי מראה משתנה ויחד עם זאת מראה סולידי, נחמד וצעיר. מדובר בקולקציה נשית, עדכנית, שלוקחת נשים ומוציאה את הנשיות שלהם. אני נהניתי מאוד מכל העשייה הזו ובכלל ככה מגע, העולם שלי עולם מאוד קשוח ובעיקר גברי. עולם של עריכת דין, בפרט בתחום הפלילי, ופתאום למצוא את עצמי בסביבה כל כך נעימה והרמונית ונשית ורכה, זה דבר מאוד מאוד משמח. האם אני מתחברת לסגנון? להפתעתי כן, כאילו בדרך כלל אני קצת פרחה, בוא נהיה כנים. נורא הופתעתי לגלות שדווקא נורא יפה לי הסגנון המחויית, נשי ורך, מאוד מתאים לי. בדרך כלל חליפה ובגדים מחויטים עושים צללית רזה יותר. ושאנחנו בתהליך ההרזייה מאוד חשוב לראות טוב ולהרגיש טוב עם הגוף שלך, אז כל בגד שמחמיא לך כמו צללית ארוכה יותר, עושה לך הרגשה תוך כדי טובה יותר. אני אישית גם נתרמתי מאוד מכל ההליך הזה, גם במובן של סטיילינג ושל לבוש. לי אין ספק שאני עכשיו הולכת להיות גרופית של החברה. האמת שיש אמרו לי שאני מובילה באיזשהו משהו, ישר באתי. זה כזה כיף להיות מוביל במשהו, אבל עדיין אין לי מושג במה כל כך. כל מה שבא לי זה לעמוד בכניסה למטוס ולהרים את כולם לשיר ולעשות שמח. אז פה נורא התאפקתי כי סידרו לי שיער ואיפרו אותי וארגנו אותי. ואז אמרתי, טוב, רגע, שנייה, ומה עכשיו? עכשיו הייתי צריכה לשתוק איזה 20 דקות שצילמו אותי. אז אחרי זה לקחתי את המברשת ופצחתי בשיר. אני כבר 12 שנה שאני לא מדגמנת ולא הצטלמתי מאז. אבל זה כיף אמיתי, זה מחזיר אותי להרבה שנים אחורה. נורא כיף בגילי המופלג, 7,000 כאלה, להפוך לדוגמנית. אני נהנית מכל רגע. אני ישר נכנסת לדמות, אני מרגישה איזה אשת עסקים ממולחת או עורכת דין מוצלחת. כיף גדול. אני חושבת שכל הדבר שאנחנו עושים, קודם כל למען ילדים אין בכלל מחיר, אבל כל דבר של נתינה, לתת לילדים האלה קצת איכות חיים ולעזור בכמה שאפשר, אם אני יכולה לעשות תרומה אפילו הכי קטנה, אני מרגישה עם זה נפלא. בכל דבר שקשור בילדים אני משתדלת לעשות כמיטב יכולתי, והלוואי שזאת תהיה איזושהי דוגמה לנשים אחרות, כל אחת בזמנה, כל אחת כפי יכולתה. להתנדב. אני יכולה להגיד לך שהמון פעמים אני רואה דברים שחורים לי, ואם יש לי אפשרות לעזור ופונים אליי, אז אני עושה הכל כדי לעזור. וגם במקרה הזה, החיבור הזה עם עמותת קו לחיים, בעיניי זה סוג של תרומה חברתית שאני יכולה לתת. נתינה בשבילי היא ערך עליון שמשלימה אותי כבן אדם. כשאתה מלא מבפנים, הצורך והיכולת לתת, משלימה אותך כבן אדם, עושה אותך אדם שלם יותר. אני ראיתי את עמותת קו לחיים בקייטנת הקיץ, ונדהמתי לגלות כמה היא עמותה מקסימה ומדהימה, שעובדים שם חבר'ה שזה פשוט מלאכים, שיורדים מהשמיים ומטפלים בילדים עם צרכים מיוחדים. וזה בעיניי מרגש, זו מטרה מרגשת, זה מלחמה כזו של חיים שלמים על סנטימטר אחד של התקדמות, ויש אנשים טובים שיכולים לעשות אותה. בעיניי זה מדהים. אני מתייחסת לזה כהזדמנות נפלאה לתת ולתרום משהו דרך היכולות שלי, להתחבר למקום של נתינה, זה כיף גדול. הפעילות של העמותה היא פעילות מדהימה וחיונית, והשילוב של חברת האופנה ביחד עם העמותה הוא שילוב מדהים של תרומה לקהילה. בעצם זה שאנחנו יכולים לתרום לקהילה ולעזור לחלשים מאיתנו, אנחנו נהיים חברה טובה יותר. אני חושבת שזה פשוט מדהים מה שהם עושים.